לפתוח את הערב הזה, שבו התכנסנו לפתוח את כינוס החופים הבינלאומי המוקדש השנה לחקר יהדות צפון אמריקה, ושנושאו, כפי שמופיע בהזמנות שבידיכם, המשכיות ותמורות בחיי יהודי צפון אפריקה וביצירתם, מגמות חדשות במחקר ההיסטורי והתרבותי. נושא שזה שנים רבות לא עמד במוקדם של כינוסים שיזם המכון. שורה של שיחות שהיו לי עם עמיתים במכון בן צבי, ומחוץ לו, בעיקר עם פרופסור יוסף שטרית, הביאו לגיבוש ההחלטה שראוי נושא זה לעמוד במרכז של כינוס בינלאומי. פרופסור שטרית נרתם במרץ ליוזמה, והוקמה ועדת היגוי שחברה פרופסור שטרית עצמו, איש אוניברסיטת חיפה, פרופסור בועז הוס מאוניברסיטת בן גוריון, דוקטור חיים סעדון, איש מכון בן צבי באוניברסיטה הפתוחה, דוקטור מנשה אנזי, שהיה עד לפני חודשים אחדים סגני, ואת מקומו מילא גם בחברותו בוועדה זו סגן החדש, דוקטור יואל מרציאנו, וכן דוקטור יהודית לובנשטיין ויסטום, המזכירה האקדמית של המכון. תודתי הרבה נתונה להם, וכמובן גם לשרית נוי, עוזרת המנהל של המכון, על הליווי המתמשך של העבודה בארגון הכנס ועל הדאגה לכל היבטיו הקטנים והגדולים. כבר בישיבה הראשונה של הוועדה עלה רעיון שהכינוס יעשה בשיתוף עם אוניברסיטת חיפה. פנינו פרופסור שטרית ואני לחברנו ועמיתנו פרופסור ראובן שניר, דקן הפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטת חיפה, והוא קידם את הרעיון בשמחה ובברכה, וככה צמח השיתוף. מיד אחר כך פנינו למר חיים כהן, מנהל המרכז העולמי למורשת יהדות צפון אפריקה, המקום שבו אנחנו נמצאים, להיות שותף לנו בכינוס, וחיים נענה בשמחה ובנפש חפצה, ואני מודה לו על כך מאוד. והנה, בזכות הרתמותו של חיים ליוזמה, בזכות הסיוע הצמוד של יד ימינו, אלברט גוזלן, של צוות המרכז, אנחנו מתכנסים כאן במקום שאין מתאים ממנו לפתוח בו כינוס על יהדות צפון אפריקה. כמו כן, אני רוצה להזכיר כאן עוד שני שותפים חשובים לתמיכה בקיום הכנס, המזכירות הפדגוגית של משרד החינוך, במיוחד נציגנו המובהק במשרד החינוך, מר משה זעפרני, ראש אגף שפות כיום, אבל בעבר ראש אגף מורשת, על התמיכה המתמשכת בפעילות המכון. גם היום בתפקידו החדש כראש אגף שפות לא חדל משה לסייע למכון בקידום מיזמים שונים, בין היתר בתמיכה בכנס הזה. ייזכר כאן לטובה גם פרופסור ירון בנאה, מנהל משגב ירושלים, על תמיכתו בכינוס. תודה מיוחדת, אני חוזר ומזכיר, דוקטור חיים סעדון, על הליווי הצמוד של ארגון הכנס הזה, גם הוא וגם המרכז שהוא עומד בראשו ועובדיו, תמר פוקס, וויליאם ממן, שסייע לנו בכל העניין של הפצת דבר הכנס בפייסבוק, וגם עופר ברזילה שנמצא כאן ומצלם את האירוע ויהיה גם בימים הבאים. כאשר הייתה בידינו טיוטה מתקדמת של הכינוס, נועצנו בפרופסור מיכאל אביטבון, הנמצא עמנו כאן, בהמשך הערב נשמע את הרצאת הפתיחה שלו, עצותיו של פרופסור אביטבון שעבר עלינו בצורה מדוקדקת, עבר איתם בצורה מדוקדקת על הכנס, על תוכניתו לאחר שהייתה בשלב מתקדם, היו מאירות עיניים וסייעו לנו בגיבוש נוסף של התוכנית, ולא פחות מכך, בניפוי בארגון מושבי הכנס בצורה מושכלת והגיונית. תודה רבה לכולם על הסיוע הזה, איש איש בתחומו. בעבודתנו במסגרת ועדת ההיגוי של הכינוס, שאיפתנו הייתה לעסוק בהיבטים שונים בחקר יהדות צפון אפריקה, תוך תקווה שהמרצים יענו לאתגר להציג בהרצאותיהם את החידושים שהתחדשו במחקריהם. בכינוס יידונו שאלות של היסטוריוגרפיה והיסטוריה, חברה וכלכלה, הלכה, קבלה, מנהג, לשונות היהודים, שירה ופיוט, וכן שאלות המתח שבין מסורת ובין מודרנה וחילון. שאפנו לכך שהגיוון לא יהיה רק בנושאים הנדונים בכינוס, אלא גם בייצוג של חוקרים צעירים לצד חוקרים ותיקים מכל האוניברסיטאות בארץ, וכן מכמה אוניברסיטאות חשובות בחו"ל. תודתי נתונה לכל החוקרים והחוקרות המשתתפים בכינוס, וכן לסופרים והמשוררים שנענו להזמנה של ועדת ההיגוי להשתתף בדיון ספרותי שעניינו בשאלות של זהות העולות מיצירותיהם הספרותיות של סופרים ומשוררים ממוצא צפון אפריקאי, והדיון הזה יתקיים
מחר ויחתום את יום הכינוס השני. דיון זה, כפי שתוכלו לראות בתוכנית הכינוס, עתיד להתקיים כאמור מחר בערב, ישתתפו בו גלית דהן קרליבך, עוזיאל חזן, יצחק חופי חפותה ורועי חסן, והוא יונחה בידי פרופסור יוחאי אופנהיימר, שעוסק בנושאים הללו ופרסם עליהם לא מעט, כולל ספר שיצא במכון בן צבי בשנה לפני כשנתיים. שני מופעים מוזיקליים שבהם נאזין למוזיקה ממיטב המורשת המוזיקלית של יהדות צפון אפריקה כלולים בתוכנית הכינוס, האחד במעמד הפתיחה, תכף נציג אותו בהמשך, של אנסמבל לפיוט של מכון בן צבי. המופע פותח את הכנס, ומחר יהיה מחרתיים, בסיום הכנס בחיפה, יתקיים מופע של להקת צפון מערב, שאותה הקים ואותה מנהל פרופסור יוסף שטרית, שיציג את חברי הלהקה וילווה את השירים, שירת המטרוז וההסברים שלו. אני מתכבד בשלב הזה להזמין לכאן את מר חיים כהן, מנהל המרכז העולמי למורשת יהדות צפון אפריקה, מארח אותנו כאן ברוח חם ולבבי, כולל הכיבוד היפה, כולל הסיור שזכו לו, מי שלא הכיר את הבניין ויצא לו להשתתף בסיור שהתקיים במהלך חצי שעה האחרונה. אני מזמין את מר חיים כהן לומר דברים. אני מאוד שמח שהבית הזה מארח כנס תחת הכותרת הזו, ועל שיתוף הפעולה עם יד בן צבי, שזה אחד המוסדות המוערכים בירושלים ובכלל בארץ, וגם לגבי אוניברסיטת חיפה, חבל שאני לא רואה פה את פרופסור שטרית, הבנתי שבתוכנית לא ציינו את התארים של כל הפרופסורים והדוקטורים, כי פשוט לא היה מקום. התוכניה הייתה עמוסה, מאוד מעניינת, מאוד מרתקת, ואותנו היא מעניינת בשניים. הבית הזה נבנה ב-1860 על ידי הרב דוד בן שמעון, שמכונה הצוק דבש. האנקדוטה שאני נוהג לספר פה לקהלים במיוחד חדשים, שבאותה תקופה היו שלוש עדות מרכזיות בתוך העיר העתיקה. אחת זה הסמך טטים, מה שנקרא ועד העדה הספרדית, והשנייה אחינו האשכנזים. והשלישית הייתה המוגרבים. הקיפוח העדתי, למי שלא יודע, התחיל אז, אבל לא כמו שכולנו יודעים. שם קיפחו את האשכנזים ואת המרוקאים. ומי שקיפח היו ועד העדה הספרדית. למה אני מספר את זה? זה מעבר לעובדה שזה סיפור נחמד, זו הייתה גם הסיבה שהוקם ועד העדה המוגרבית לירושלים על ידי הרב דוד בן שמעון, הוא ויתר על אותן אמהות, כי שם היה הכסף, חילקו חברה קדישא, והוא הקים את הארגון. הבית הזה שאתם יושבים בו היום, לשמחתי, לפני כשנה הוכר כאתר מורשת לאומי, הוקם לפני, כמו שאמרתי, ב-1860, הוא שימש כבית תמחוי, ולמעשה יצאו לחופשי אותם בני עדות צפון אפריקה, כי הארגון הוא יוצאי צפון אפריקה, ולימים הקימו לעצמם את המוסדות שלהם, את החברה קדישא שלהם, והבית הזה שימש כבית תמחוי. לאחר מכן, שנים ארוכות, נשאר מוזנח. המפעל הזה, ואני קורא לו מפעל, כי מבחינתנו זה מפעל חיים, התחיל ביוזמתו של טדי קולק, זכרונו לברכה, שהייתה לי זכות גדולה לעבוד במחיצתו הרבה מאוד שנים, שכמו שהוא ידע לעשות, הוא צעק, הוא לא דיבר, והוא סימן מטרות וצריך היה להגיע אליהן, וביקש מאיתנו להירתם ולהקים את הבית הזה מחדש. הבית הזה עבר שני סבבים, ולשמחתי היום הוא מלא פעילות, אבל בתוך כל הפעילות הזו לא יכולתי לבקש פעולה יותר הולמת וראויה מהפעולה שפרופסור בר אשר, דרך אגב, כשאתה אומר פרופסור בר אשר, אתה נכנס לבעיה עם המשפחה הזאת, כי פחות מדוקטור אתה לא יכול להיכנס למשפחה אפילו לדבר עליהם. כשהוא פנה, חשבתי שזה ראוי, נכון ומכובד עבורנו. כדי לא להכביר מילים. על האירוע ודאי ידברו אחרים. בתוך הנושאים שקראתי ועיינתי בהם, אני אשתדל אפילו לקחת חלק בתוך הדיונים,
יש לי אליכם בקשה שהיא מבחינתנו שליחות. במסגרת הלימודים בהיסטוריה של העלייה למדינת ישראל, מוזכרים כל מיני עליות. אחת מהן נפקדה. אני רוצה להניח שזו בטעות, כי אני אף פעם לא הייתי בין אלה שמקטרים. עלייה מפוארת שעלתה מצפון אפריקה לא קיבלה ביטוי בספרי ההיסטוריה. אנחנו עושים מאמצים גדולים עם שרי החינוך, שחלק לא מבינים גם מדוע אנחנו מבקשים את זה. אנחנו מבקשים את זה, כמו שאמרתי, למען ההיסטוריה ולמען הדורות הבאים. אילו לא למדו בכלל על העליות, גם לא הייתה לנו שום טענה. אבל משום שמוזכרות חלק מהעליות וחלק לא, אני לא חושב שיש למישהו איזושהי זכות לבוא ולהדיר עלייה מאוד מאוד מיוחדת שהתפרסה על פני שנים. יודעים שהתחיל אפילו ב-1710, ולאחר מכן היו גלים נוספים, לפחות להזכיר ולציין את התרומה של אותה עלייה. מדוע אני אומר את זה פה בקהל המכובד הזה? יושבים פה חבורה נכבדה מאוד של פרופסורים ושל מוליכי דעת קהל, ולהם ודאי יש את היכולת, בכל אחד במקומו, לתקן את ההיסטוריה. אני לא רוצה לבוא ולומר משהו. אם נצליח לעשות את זה באמצעות הכנס הזה, שזאת תהיה לפחות, אם יהיה איזשהו מסר שיוצא מפה, אז הרווחנו כפול, גם את הכנס וגם את הניסיון של התיקון הזה. אני רוצה להודות כמרכז לפרופסור בר אשר, למנחם בססון ידידנו, שהיה בכנסת ויצא כשהוא לא ניזוק, וזה היום דבר שהוא גדול מאוד. ולחברי וידידי הטוב, אלי אלאלוף, שהוא הפך את הסדר. הוא קודם כל עשה, קודם כל הכין, ואחר כך נכנס לכנסת כדי לבצע. כי אם הסדר היה הפוך, הוא היה נכנס לכנסת, מדבר מבטיח ולא עושה כלום. אז הוא לפחות עשה לפני שהוא נכנס לכנסת, ואני רוצה לאחל לו הצלחה, כי הוא בלי ספק בעל שיעור קומה לעסוק בתחומים האלה. ולפרופסור יוסף שטרית, שלא נמצא פה, וסליחה שאני לא אנקוב בשמות, אני גאה באירוע הזה, אני מאוד מודה לכם. הבית הזה הוא שלכם, פתוח לכל אירוע, דוגמת האירוע הזה, כי זו אחת המטרות של הבית, לשמר ולשמור את המסורת, את המורשת, את התרבות. שמעתי פה את הלהקה המקסימה הזאת של בן צבי, יש לנו חוג לפיוטים מדהים, גם שלנו פה שפועל 20 שנה, ואם אנחנו מצליחים לקדם ולו מעט ולשמר ולו מעט את התרבות הזאת, את שלנו עשינו ובכך שכרנו. תודה רבה לכם, בערב טוב. תודה רבה למר חיים קורן על הדברים היפים ועל שהזכיר אותנו בתולדות הבניין הזה. אני מתכבד להזמין את נשיא האוניברסיטה העברית, פרופ' מנחם בססון, שהיה בעבר גם ראש מכון בן צבי וגם סגן ראש מכון בן צבי לפני זה, אין אדם, אין שני אנשים במקום הזה שיותר מזוהים עם מכון בן צבי מאשר האדם שלי לימיני מנחם בססון והאדם שלי שמאלי מישל המקבול, ששניהם ידברו בזה אחר זה. חוץ מהקשר של מנחם בססון למכון בן צבי, הוא גם חוקר מובהק של המגרב, בעיקר של המגרב הקדום, המגרב של ימי הביניים. יעידו על כך מאמריו הרבים בתחום, אבל יותר מכולם יעיד עליו ספרו המונומנטלי צמיחת הקהילה היהודית בארצות האסלאם, קיירואן, בין השנים 800 ל-1057. בבקשה, מנחם. זכיתי כי אני לוי, ואחרי הכהן אורי שיבוא. זכיתי משום שהייתי השני בסדר הדורות להיות ראש המכון לחקר יהדות צפון אפריקה, והראשון הוא מורי ורבי מישל המקבול. ובאמת, זיכיתם אותי לבוא לעוד כינוס, והפעם לא לתת תשובות, אלא להציג כמה שאלות בפתחו של הכינוס על המשכיות ועל תמורה, ולומר במעט
את מה שהלב שלכם בוודאי חש ושלי גואה. אני גם מתנצל על כך שאני לא נשאר, כי הערב הזה יש לו המשכים. כמו שרצתי, אין אני מקום אחד, ערוץ מכאן למקום אחר. ועוד חסר שאני אשמע הרצאה עיונית בתחום שותחים המקצוע שלי. זה דבר שהוא כמעט חילול העבודה שנשמה אני עכשיו נמצא כדי לשרת את הציבור בתחום אחר. צפון אפריקה הוא מושג יחסי. לאפריקה. המאגרב הוא מושג יחסי. למשרק. אבל כשאתה נמצא מנקודת המבט של מדינת ישראל, ומסתכל מערב, אז מה? כשאתה שואל האם יש מכנה משותף, וזו השאלה העיקרית, שאחת מהן תחזור ותעלה בישיבות השונות, האם יש דבר שהוא מהותי לזהות הזה, הוא מהותי לתרבות, מייחד אותה מצד אחד לעומת תרבויות אחרות, יהודיות, בארצות האסלאם התקופות השונות, הוא מאחד אותה מברקה שבלוב ועד למאגרב הקיצוני שבמרוקו, יש לפחות שם כולל, ובתקופות מסוימות אין ספק שיש לזהות הזו ביטוי יומיומי, בקשרי חברה, בקשרי מסחר, בלשון, במטבעות לשון, בעיסוק מסחרי, בפוטנציאל שמתממש בתקופות שמן המאה התשיעית ואילך. אז השאלה הראשונה והאחת שאתם שואלים אותה בפתח, ואתם הולכים מתקופה לתקופה ומנושא לנושא, האם יש באמת ברצף הקיום, בהמשכיות, בזיקה לעבר ובכל דור, תשובה לשאלה של המייחד והמאחד של מגרב לעומת מקומות אחרים. ובתקופות מסוימות הסממנים הם ברורים. האם יש דברים שהם מטרימים שקורים ביהדות צפון אפריקה ולאחר מכן יקרו במקומות אחרים? דוגמה, קהילות יהודיות יצוצו בארצות האשכנז, ילמדו אותנו הרבה שנים, שההמצאה של קהילה יהודית דווקא צריכה להיות בארצות הנצרות, כי הן רחוקות מן המרכז בעיראק, כי הן לא קרובות למרכז בארץ ישראל, כי הן מדברות שפות אחרות מהשפה הערבית, ושנים לא הסכימו לקבל את העובדה שארץ הקהילה היהודית, כיצירה, מקום שאליו אדם נולד, ממנו הוא יוצא, מקום שבו אדם חי את מלאות חייו, כמעין קפסולה של כל החיים היהודיים, נוצר לראשונה בקהילות ישראל בצפון אפריקה. אלה שבמזרח משועבדות במובן מסוים למרכז, גם אלה שבארץ ישראל, גם אלה שבעיראק. אבל אלה שמן ברקה ומערבה, יכולות לפתח להם את ההמצאה הפוליטית המיוחדת שלאחר מכן הופכת להיות לסממן שמייחד את עם ישראל בארצות תפוצותיו, הקהילה היהודית. יש כאן תופעה מדהימה. האם יכול להיות תור זהב של ספרד לפני מה שצומח בפס שבמרוקו מבחינת הלשון העברית? לפני מה שצומח בתוניסיה מבחינת פרשנות המקרא, תולדות המילונאות, והתשובה היא כנראה לא. אם כך ישנן יותר מכמה תופעות שהן תופעות מטרימות שכותרתו של הכינוס הזה מצדיקות את הדיון בהם, לשאול איפה זה קודם, מהי המורשה שמנחילים אותה למקומות אחרים, ולאחר מכן קל מאוד לענות על השאלה, מה מייחד, הנה מייחד. כינוס באשר הוא מקום שבו מתחזקת התודעה העצמית של המרצה הבודד, של הזמר הבודד, של המלחין הבודד, של המתעניין הבודד. 360 וכמה ימים בשנה הוא לבד, היא לבד, עם קבוצה של חוקרים. כשיש כינוס כזה, כולם מודים על ההזדמנות שבו הכל מדברים את אותה השפה. כולם מתעניינים בשאלות דומות. כאן נוצרת הקהילה שהיא קהילת המדע, שממנה לאחר מכן מתפתחות התשובות. לשאלה שחיים שאל אותה, לשאלות שאנחנו נשאל אותן בימי הכינוס. זה היופי שבכינוס מדעי. איך אמר לי פעם מישל, הדבר החשוב ביותר זה הפסקות. שם מתבררות השאלות שלא העזת לשאול בפודיום. נכון. אבל אתה בכל אופן מוכן ללבן אותם במקום אחר, בינך לבין חברותיך וחבריך. זוהי קרקע הגידול
של המשך הנושא. הנושא הזה מבקש חוקרים. הוא צריך, חיים, שאלות. השאלות הן אתגרים. את האתגרים הללו אנחנו יודעים לתת לחברינו כמו שחברינו נותנים לנו. זהו הסוד של מכון בן צבי, כי נושאים בינלאומיים היו בארץ ויהיו, נושאים בינלאומיים היו בעולם ויהיו, וזהו אחד ברצף השלשלת המפוארת של מכון בן צבי, של יד בן צבי, של המכון לחקר צפון אפריקה, וזהו בית שטוב מאוד להיוולד אליו, אני אומר את זה לכם הצעירים. זה בית מגרם מאוד מבחינה אינטלקטואלית, והוא מבטיח טוב משום שאושר המקורות והמרחב של האפשרות לעסוק בעוד נושאים הוא בלתי נדלה. אשריכם שאתם תשבו כאן בימי הכינוס, אשרי מי שזכה לברך אתכם לרגע, סליחה על הבריחה ותודה על האפשרות לתת את הברכה, כל אחד. תודה רבה לפרופסור מנחם נשרסון, נשיא האוניברסיטה, על הדברים היפים שאמר כהכנה לחלק האקדמי והחלק המוזיקלי. לפני שנגיע ללב ליבו של הערב, שזאת הרצאתו של פרופסור מיכאל אביטבול, שנציג אותו בהמשך, אני מתכבד כבוד צום לפיוט של מכון בן צבי, בניהולו המוזיקלי של יאיר הראל, ובניהולו הכללי של אברהם כהן, אבי כהן, שהיועץ המקצועי שלו הוא נירו אבי קסיס. אני רוצה בהזדמנות זו להזכיר את כל המשתתפים שמתכבדים לעלות, כן? ושכולם ביחד מצטרפים למופע המוזיקלי היפה שאנחנו עתידים לשמוע, חוץ מאשר השלושה שכבר הזכרתי. אני מבקש להזכיר את רפאל בן שושן, יוגב לוי, יהודה אדראי, אליהו אדראי, יונתן ארז, לב אלמן, סימון כהן, מרים מויאלו, יוסף אבוחציר ושלומי בן לולו, שהקו המשותף לכולם זה האהבה, העזה שלהם למוזיקה הזאת, שתכף תראו איך הם מבצעים אותה בשני קטעים, אחד לפני הרצאתו של מישל ואחד לאחר הרצאתו של מישל. אני רוצה לומר מילה אחת על הנסוף לפיוט, ואת עיקר הדברים יאמר אבי, תוך כדי ההסברים שלו, יאמר אבי ויאיר. הנסוף לפיוט של מכון בן צבי הוא גוף ביצוע המתמחה בפיוט הצפון אפריקאי, בדגש על הפיוט המרוקאי. אחד מהאבות הרוחניים של ההרכב הזה הוא הפייטן הדגול, הידוע, חיים לוק, כן? אבל לאחר ליווי של תקופה מסוימת, ההרכב הזה פרס כנפיים והפך להיות משהו כל ייחודי בתוך המוזיקה שאני מאוד נהנה להקשיב לה, ואני מודה לאבי על הסרטון ביוטיוב שהראת לי לאחרונה שהיה הכנה מצוינת לערב הזה. באמת זה כל ייחודי בפריחה המשגשגת של עולם הפיוט בחברה הישראלית בשני העשורים האחרונים. האנסמבל הופיע על במות חשובות, למשל בפסטיבל ישראל, פסטיבל הפיוט ופסטיבל מוזיקה מקודשת. ובימים האלה מסיים האנסמבל את העבודה על הדיסק 4 אותיות. בבקשה אבי ויאיר, תודה רבה. תודה. יהיו שני קטעים, קטע באורך של כ-20 דקות עכשיו, אחר כך הרצאתו של פרופסור אביטבול, אחר כך עוד קטע של כחצי שעה. תודה רבה. פרופסור בר אשר, בזמן שמזזים פה את הפודיום, אני רק אומר שפרופסור בן ששון, שכנראה כבר גם הוא פרס כנפיים, הוא היה זה שקיבל אותנו לאכסניה המבורכת הזאת, מכון בן צבי, יד בן צבי, ומאז באמת שיתוף הפעולה הזה הוא, לפחות לנו הוא מבורך, אני מקווה שגם לכם, ואנחנו נתחילים.
אתם שקודם כל תשמעו בלי הרבה דברי הקדמה. ומה ששמעתם זה פיוט מאוד נדיר, מסורת משפחת אבוחצירא, פיוטים שנמצאים בקובץ קטן שנקרא יגל יעקב. אנחנו למדנו את הפיוט הזה ביוסף אבוחצירא, שנמצא פה איתנו, שפתח בפנינו את הצוהר במסורת מיוחדת בתוך כל המרחב הגדול של צפון אפריקה ומרוקו, מסורת קטנה, שהייתה עוד המפגש עם אפריקה, שבשבילנו, שער הידיד ידע אצלנו, אצל כולנו, הרגשנו שזה נכתב עבורנו. אנחנו עוברים עכשיו למשהו קצת יותר אנדלוסי, איזשהו תסדיר, מהלך קצר, סוויטה קטנה, מקם חיג'אז, שתעבור כמה פרקים, תספר איזה סיפור. תנסו לשמוע מה הסיפור. Oh.
no, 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 no.
אם אפשר להחזיק את הפודיום. תודה רבה. אנחנו נתפגש אחר כך.